שני, מה קרה? סייע. סוכריה? כן. מי נתן לך? שי. שי נתן? את מי את הכי אוהבת? שי ואת נוי. ואבא פושה חזרה עם כל הדברים הטובים. שונה, איפה הכפפות שלך, שונשון? כפפות הנה. איפה לזה? הנה כפפות? יש לך כובע גם. שי, כמה חולצות קיבלת? שלוש? אבא. נאי. תגזשי. נדחק בעקבות חיסול המהנדס. אהרון ברנע, כתבנו לעניינים ערביים, נמצא במחסום ארז, גם בחמאס וגם ברשות הפלסטינית. שני, תראי לי את הכפפות שלך. שניקה, זה נכון הרע. תראי לי את הכפפות. כבר מבטיח נקמה. אנחנו נקריא לכם עכשיו תמונות ראשונות שהביא סלימן שפי, כתבנו לפני דקות אחדות. זהו הבית. ביתו של... כי שזה לא מתאים. אז מה זה? שני, זה הכל בגלל הקודקודה. זה לא קולקול. זה לא קודקודה? לא. אז מה זה? מספטל אדום, אבל זה לא מספטל. אבל תגידי לשי, איך זה עם הקדקודה? איך זה? שני, הכל בגלל הקודקודה. לא בגלל הקודקודה. לקודקודה, זה לא מקשר של הקודקודה. זה לא... הקוד כזה זה לא הקוד כזה. אם לא תקראי שזה לא קודקודה. יאללה, זה גדול. זה לא הקוד הזה. זה החוט הזה של הקודקודה. זה לא הקוד הזה שקודקודה לא יתעייף את זה. איי, את משהו. את שמת אני לקטנה. לא מבינה שהפרח הזה לא יתעייף לפרח שלו פרח. איזה זה לא גדול. פרח הזה. שני, זה הפרח. מה יש לך להגיד על הקודקודה? על קודקודה זה לא קודקודה. זה לא קודקודה של לא מילים. אני לא צריכה שזה לא מילים. זה לא מילים. כזה שזה לא מילים. זה לא מילים, איזה מילים? מה את מקשקשת שם? שני, זה הכל הקודקודה? הקודקודה זה כן שקודקודה מקשר מקולקולים זה כן שמקולקלים לא מקלקלים. המקולקולים. תגידי שני, תגידי שני, זה הקודקודה? זה לא קודקודה, זה מקשר זה לא קודקודה. זה הכל אותה הוא מיל... ביקש שאבא לא אבין, זה לא אבא נבין, ושם זה לא. אבא בחדר ולוץ שזה לא אותה. אבא פה בסלון והוא לא משלו, מטייף שלו. אבא בחדר, הוא זה לא מטייף שזה לא. יאללה, זה הכל הקודקודה, נכון? אמא, אבא שלי זה לא רואים אותי, ולשמוע זה לא רואים אותי. אבל זה גם אמא. וזה... זה לא מילים. זה לא מילים של הקודקודה? זה לא מילים, כי שזה של המילים זה של המילים. יאללה. שני, זה... שני, זה מילים או לקודקודה? לא לקודקודה, שאנשים זה רק אני חושב לא, קודקודה. זה הכל קודקודה. קודקודה. הקודקודה שלו זה משלו לא קודקודה זה לך לחדר, שלו. אז זה קודקודה ללא מילים, ללא מילים. זה לא מילים, זה דרך זה לא מילים, זה קיצור שתיקי. שנונה, מה? אחי, יש לך טלפון, חבר שלך בטלפון. תשאלי אותו מה... כאן הוא לא מישהו זה לא מתעייף. שי. זה קודקודה של החבר? כן. הקודקודה זה חודה. חודה שלך בטלפון. החבר שלי בטלפון. שלום לחבר שלי. שני, אבל הוא רוצה אותך שלי. תסבירי לה עניין הקודקודה. שני ללא... על קשבת אליי. חסר מודל.
שני... שלום אבא. שלום אבא. אבא. אבא תדבר. כמה מילים על הקודקודה. הקוד כזה? לשי. לפה. לשי, תספרי לשי, לא לי, הוא רוצה לדעת. נתתי שלנו. תסבירי לי מה זה קודקודה. זה קודקודה צריך לעשות את זה לא. לא, בלי ידיים שני. אז יש לך שעשית את הקודקודה. זה לקודקודה? לא הייתי של המילים. זה לא קודקודה. זה לא קודקודה. תסתכלי לשי. זה לא קודקודה, ואני חושבת שזה לא קודקודה. תראי שזה לא קודקודה, תסבירו לו. תסבירי לו, אני מסבירה לך שי שזה לא קודקודה. זה ללא זה לא מילים. קודקודה, אני חושבת שזה לא מילים. זה ללא מילים או זה קודקודה? אני לא מבין. לא קודקודה, אני חושבת שזה מילים. בכלל לא. הוא לא מבין, שי לא מבין. מה? אני לא מבין מה את אומרת. אני דקרית רסטלות, כן? לא ראיתי שזה מילים. זה לא... מתעייפת, יום. אני לא מתייפת. את לא מתעייפת? איך את לא מתעייפת עם הכיסא? שני, רציתי לא למילים שלא... את לא מתעייפת? זה צריך שזה לא סדר. זה דרך של הבית, מצפצף. היא יכולה לדבר עוד שעה? שני, אין כזה מילים, יהיה לו זמן. זה ללא מילים או זה קודקודה? זה לא קודקודה, רק זה מילים. זה מילים או לא מילים? זה לא מילים, זה כאילו ש- ש- אני מבינה אותו. הם מבינים את זה. אתם מבינים את זה? אבל אני לא מבין. כאן זה לא נראה. אבא כאן הוא מבין, אבל שי לא הוא מבין. נראה שלא נבין, וזה צריך שלא נבין. שני, אבא ללא מילים או קודקודה? אבא יש זה נוי, אבא שזה לא נוי, זה נוי. זה לי לא שומעת נוי, לי לא שומעת. די, נראה לי שיגעתם את הילדה. זה נוי או זה קודקודה? זה נוי או זה קודקודה? תני נשיקה לשונה, תני נשיקה לפושה. תגידי לה זה לא מיקי. לילה טוב, תגידי לה לילה טוב. אבל זה לא יתרני לו. אבל הוא לא משלו. כן. זה הקודקודה. שזה לא קודקודה. זה לא מה שמכניסים. אני לא חושבת שזה לא איפה מכניסים? רגע, אני גם רוצה לדעת. איפה מכניסים? לא, רגע. אמרתי לך שבבוקר היה מים, הורג קשים ולא מדי. של מי? אז מה זה? שלוש, ארבע, מרחי, כפיים. אבא כאן על גבה. לכי תצטלמי עם שני, אחרי זה תראו את זה בבית. תמדי לה את זה ביחד. שלוש, ארבע, מרחי, כפיים. בואי, אפשר מצלם את זה. וגם חיבוק. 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 אבל תסתכלו למצלמה. של האוזניים. תראה לו. זה לאוזניים. נו? רגע. שני זה... עכשיו את רוצה פתאום, ששמתי לך לא רצית, מחלול. למה זה ככה כל כך קשה? שיהיה לחוץ. יופי. בואי נראה. לא נורא. איזה יופי. איזה חמודה. אני עושה. נכון? אני גם עושה. עושה את האוזניים. יאללה. חלה עושה. הקודקודה. מתי נראה את הקסטה? אני רוצה לראות עכשיו. אני רוצה לראות שי. בואי. רוצה לראות. בואי תראי את שני מפה, בואי. שמים מחרוזת בחד פעמית. נו. לעזור לך עם הציפורת שלי, יותר ארוכה. אני רוצה לראות. תקרא בראש. כן, ככה, תראי לי שעה אחת עושה ככה.
זה יופי. אנחנו עכשיו באירוע של סבתי חני. סבתי חני בת... איפה יוקי? סבתי חני בת 28. 22 וחצי, שי, אני מבקשת. אני מבקשת. איפה ראית עוד סבתי בת 22 וחצי? חכי, משום. תרימי את הכוס, אמא. יום הולדת. יש יום הולדת. לחיים לסבתי חני. אני 22 וחצי. אני זוכרת שסבתא רעיה תמיד היו שואלים אותה בת כמה את? היא כל השנים הייתה בת 25. נו, אנחנו עושים. יוקי, בוא. לאמא ולסבתי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-50. כן. הדרך ארוכה ומתפתלת, מוצאים יש פה ושם, אך גם פרחים. הדרך לא תמיד מוצאים בגשר, בסך הכל איננו מלכים. מלכים. באהבה רבה מכל המשפחה, יחיאלה, שי, בושה, יוקי, אלון, חמוטל, נוי, ושושון הקטנה. תראה למצלמה את ה... שנייה. חיים, על עכשיו 120. למתנות. לחיים חבר'ה, בבריאות, עכשיו המתנות. הרבה הפתעות והרבה שמחה במשפחתנו הקטנה. אתה מצלם זה? תצלם את הפרצוף של פושה. איפה פרצוף של פושה? תדע פוקוס. איפה הפרצוף? הנה הפרצוף של פושה. בוא, למעלה האיש הזה שהיא צעירה. תראה לי. שי, תראה לי. לא, זה שם. נוי. מאכלים טובים. תשתה משהו. עושים הרמת כוסית. כן. יום הולדת. מה הברכה? מה הברכה? תגידי לסבא. עד 100. עד 100. על 20 שנה. אנחנו אוהבים אותך קים. קים, נכון. קים מקון. לפי המספיקות, ששכחת את המספיקות. שמשון, עכשיו תגידי יום הולדת שמח לסבתי. יום הולדת שמח. כפיים. סבתי נחנקת. סבתי נכנסה בגלל איזה יפה זה. סבתי תראה את השרשרת. יואו, שרשרת, כסף וזהב. זה שרשרת בשביל לקשור את סבתי שלא תשתולל יותר מדי. ילדים ידעו. מה כתוב? אייזיק שעונים בתכשיטים. תיקון ומכירת תכשיטים ושעונים. מרכז מסחרי קירות. איזה יופי. תודה רבה לכולם. ראית שונה? ביום הולדת חגיגה נחמדת מה נשתנה הלילה הזה מכל זה עוד מעט, אני אתאמן. יפה? קניתי לך את זאת וקיבלתי עוד אחד במתנה. בואי, זה נפרד בווידאו. עכשיו. זה לא הזמן. היא חיפשה שבועיים מבצעים, איך קונים אחד, איך מקבלים שניים במחיר של אחד. מה את עושה? נוי, למה? זה סבתי. חכי, ששי יראה איך את פותחת לסבתי את המתאים. עכשיו איזה יופי. תביאי לה, עכשיו תפתח, תביאי לה. עכשיו